זה נשפך, תראו שמה, שמה, שמה. אתם רואים, בסוף זה נשפך לאן שהוא נשפך לים המלח. אין היום את זה, לא קיים. זה לא נעים לנו, לא, לא, זאת אומרת, המקור העיקרי של ים המלח הוא פסק. המעיינות, סליחה, המעיינות שיורדים מירושלים, כמו שדיברנו, גם הם כמעט הופסקו. אנחנו נתן לדבר על זה באוטובוס, זה מה שיוצר את תופעת הבולענים. אז אנחנו נדבר על זה, אבל חברים, תראו, זה נהר עצום, ואם המים הגיעו עד לפה, אז תתארו לכם, זה יותר גדול מכל נחלי הצפון. כל הירדן והדי החצבני וכל, זה ממש הרבה יותר גדול. אנשים שטו פה בסירות, והחוקרים האנגלים של ה-PF שטו פה בסירות, ותראו כמה, זה הגבול שמשתנה כמעט כל שנה, הגבול בינינו ובין ירדן, כיוון שעל פי ההסכם, הגבול הוא המים, קו המים. קו המים משתנה כל הזמן. לכן זה גבול שגם... זה הלשון, האדמה. כן, כן, האדמה מאוד מאוד ככה זזה פה, ככה, החול הזה הוא חול מאוד מאוד ככה גמיש. חברים, בואו נעלה לאוטובוס. בטח, אבל...